תכירו את דנה, בת 27, עד לפני שנתיים סטודנטית מצטיינת לעיצוב פנים ממוסד ידוע. לאחר שגילתה ששוק העבודה לא בדיוק מחכה לה, מצאה עבודה כמוכרת בחנות קרמיקה. ואת עמליה, בת 36, שעובדת כמעצבת בחברת עיצוב מובילה, חולמת בלילות לפתוח פעם סטודיו משלה, אבל אין לה את האומץ או הידע איך מתחילים. וזה קלוד, בן 48, שלפני שנים למד עיצוב, אבל זנח את המקצוע כי לא מצא עבודה. עכשיו החליט לממש את אהבתו הגדולה, פתח סטודיו משלו, אבל מגלה שזה שיש לך שם של מעצב על, או שהמלצת לשכן לצבוע קיר בברות בזוקה, לא בדיוק עושה אותך מעצב. אז מה המשותף לדנה, קלוד ועמליה? לשלושתם אין ניסיון מעשי בעיצוב פנים. וכאן אנחנו נכנסים אל התמונה. המדרשה לעיצוב, הכשרה מעשית למעצבי פנים. בתוכנית ההכשרה הייחודית שלנו, תלמדו את כל מה שצריך כדי להתחיל לעבוד במקצוע ולהצליח. תקבלו פרויקטים אמיתיים ותנהלו אותם מתחילתם ועד סופם ממש לבדכם. אתם תיפגשו עם הלקוח, תמדדו, תתכננו, תיצרו קשר עם הספקים, תפקחו על הקבלנים ועל תהליך התקדמות הפרויקט בליווי והכוונה של צוות המרצים. והכי חשוב, תקבלו את הביטחון לו אתם זקוקים לדרך עצמאית. וכשהפרויקט שביצעתם יושלם, יהיה בידכם תיק עבודות משלכם. אז אל תוותרו על החלום, צרו קשר, אנחנו כבר יודעים איך להפוך אותו למציאות.